שלום, מתי? כן. מה שלומך? מדברת לירן, אני ממועדון הכדורגל מכבי תל אביב. קוראים לי אסף, אני ממועדון הכדורגל מכבי תל אביב. שלום, קוראים לי עומר, אני קפטן קבוצת הנוער של מכבי תל אביב. מה שלומך? מדבר שרן יני ממכבי תל אביב. מה שלומך? מדבר דור פרץ, שחקן מכבי תל אביב. וואה, דור פרץ! אז איך אתה מעביר את הימים האלה בינתיים עד שחוזרים? אנחנו נעבור גם את זה. אמן, אמן שיגמר מהר. בגלל זה התקשרנו קצת להרים את המורל. אוף, די, איך אני מתגעגעת, נורא. בגעגוע גדול לצהובים. גם אנחנו, תאמין לי, מתגעגעים. הכל בסדר, הכל טוב, שרק נחזור לפלומפילד. אמן. כמה שאתה. ושניקח אליפות השנה. כל המשפחה צהובה? כל המשפחה צהובה, ברור. כולם מנויים? כולם מנויים, ברור. איפה אתה יושב בפלומפילד? בעשר, אני בנכד. כשעשיתי את הרנורי, אז עשיתי גם לחדש שלי. כמה שנים אתה עד מכבי? 60 שנה. אני עד מכבי תל אביב כמעט 60 שנה. משנת 1958. וואו. תגידי, מכבי מתחילת את המשחקים, התחילו להתאמן? בקרוב, צריך להחזיק עוד קצת בעמד, אנחנו שם. ואם אתה צריך כל עזרה כלשהי, אז יש לך את המספר הזה ואתה יכול לחזור אליהם. אז אם צריך משהו, מכבי, עם כל העזור לך, לא צריך להתבייש, ואני אשמח לעזור. אני שמח שאתה מתקשר. אה, גם אני. מוכרח נגיד לך שזה מרגש. איזה כיף לשמוע. אני, מה זה? שמחה לשמוע אותך, עשית לי הפתעה גדולה. אהבה, להתראות.